טוב, היום בעזרת השם נדבר, כל התורה שלנו מעניינת, אסור להגיד שמועה זו נאה, שמועה זו אינו נאה, אבל הנושא הזה מאוד מעניין. כתוב בפסוק, ותגנוב רחל את הטרפים אשר לאביה. ראשון הפסוק מההתחלה, ולבן הלך לגזוז את צונו ותגנוב רחל את הטרפים אשר לאביה. קודם כל בואו נבין מה זה טרפים? ולמה היא גנבה את זה? אומר רש"י, שלמה רחל גנבה את הטרפים? אומר רש"י במדרש בראשית רבה, להפריש את אביה מעבודה זרה נתכוונה. אז לפי רש"י, זה לא היה חשבון שלבן ידע איפה יעקב, הוא ישאל את הטרפים איפה יעקב או לא. היא רצה להפריש אותו מעבודה זרה. גם גויים מוזרים בשבע מצוות בנוח, אחד מהשבע מצוות בנוח, בעבודה זרה, נהנו נשמעת? יצחק בן? בן מיכל. כל מתי ישראל. אבל הרמב"ן, אומר, ואפשר כי היו ללבן לעבודה זרה. כמו שזה מצחיק, איך הוא אומר לו? ואתה הלכת, הלוך הלכת כי נחשוף נחשפת לבית אביך, למה גנבת את אלוהי? תמיד הרב סופר אומר, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. איזה אלוקים זה אם אפשר לגנוב אותו? זה לצנות. תשמע, מה לבן אומר? ואתה הלכת לחשוף, נחשפת, למה גנבת את אלוהי? אלוהים, אפשר לגנוב אותו? בכל אופן, אומר הרמב"ן, אבל דע שלא היו כל הטרפים נאבדים. מישהו יודע איפה יש בנביא, כמדומני שלמדו את זה פה, שהיה לאישה הטרפים, והיא הייתה צדקת. מה? מה זה טרפים? זה הרמב"ן רוצה לומר. טרפים, או לפי הרמב"ן, זה לא עבודה זרה. כי איך תמצא עבודה זרה בבית אדוננו דוד? דוד המלך בביתו היו טרפים. כך כתוב. אצל מיכל, יפה, נו. יפה מאוד. אצל מיכל היה טרפים. אם נאמר, גם בת שאול, גם אצל דוד, מה זה עבודה זרה? זה שואל הרמב"ן. זה לא יכול להיות. אלא אומר הרמב"ן מכוח זה, ולא היו כל הטרפים נאבדים בעבודה זרה. כי איך תמצא עבודה זרה בבית אדוננו דוד? והקרוב, אומר הרמב"ן, מה שאומרים שהם כלים לקבל השעות ויקסמו בהם לדעת העתידות. אז למה קוראים להם טרפים, אומר הרמב"ן? והמילה נגזרת מלשון רפי ידיים, או נרפים אתם נרפים, וקוראים אותם טרפים, נרמוז בשמם כי דברם כמו נבואה רפה. תבוא ברוב ותחזב לעתים רחוקות. טרפים זה לשון רפי, דיינו, זה לא דבר חזק, כן? זה לא דבר בריא. בריא מלשון ודאי, בריא ושמע. אלא זה לשון רפוי. יכול להיות שמה שהטרפים יגידו לך זה נכון, יכול להיות שמה שהטרפים יגידו לך זה לא נכון. מה? לפי הרמב"ן, לא כל, זה לשונו, לא כל הטרפים זה עבודה זרה. אצל לבן זה היה עבודה זרה. אבל יש סוג טרפים שהם לא עבודה זרה. והנה יעשו אותם קטני המנה להם לאלוהים, ולא ישאלו בשם הנכבד ולא יתפללו אליו. הכל מעשיהם בקסמים אשר יגידו להם הטרפים, וכתוב, והאיש מיכה, מה שהוא אמר, לא בית אלוהים, ויעס אפוד וטרפים. ושם כתיב, זה בנביא שופטים, שאנה באלוקים ונדעה נצליח דרכנו, כי בטרפים היו שואלים. וכן היה העניין בישראל באפוד, כי אחרי שהורגלו באפוד הקודש, עשו בדמותו, והיו שואלים ומאמינים בדבריו וטועים אחריו. וגם בהלום לא היו דורשים את השם, כי אם בהם, ולכן כתוב בשופטים, ויעס אותו גדעון לאפוד, ויצג אותו בעירו בעופרה, ויזנו כל ישראל אחריו שם, ויהי לגדעון ולביתו למוקש, כי שרו מאחורי השם. עכשיו, גדול הקוסמים והמחשפים זה היה לבן הארמי. כמו שאומר הזוהר, עוד מעט נראה. שחור. לבן השחור. והנה לבן היה קוסם ומנחש, כאשר אמר לאל, ניחשתי ויברכני השם בגללך, וארצו ארץ הקוסמים מעולם. ובלעם בן בעור, הקוסם, היה מאירו.
אז לפי רש"י, כן, היא התכוונה להפריש אותו מעבודה זרה. לפי ההסקוני, וכך נראה מדברי הרמב"ן, כך כותב ההסקוני, היא גנה את התרפים כדי שהתרפים לא יגידו לו את בריחת יעקב. כי התרפים היו מגלים דברים. הזוהר הקדוש כותב, למה קוראים תרפים תרפים? כמו מקום התורף בר מינן. אומר הזוהר, אמר רבי יוסי, מה תרפים? עבודה זרה. ולמה קוראים להם תרפים? לשון גנאי. כמה דתנין על מקום התורף. ומנה דה עבודה זרה, אומר האבא, אומר רבי שמעון בר יוחאי, דכתיב, למה גנבת את אלוהי? ראינו, לפי לבן, הוא היה מחשיב את זה אלוהים שלו. הוא כתיב, אם אשר תמצא את אלוהיך לא יהיה. ולבן הרש דקול הרשין דעל מעבו. גדול המחשפים שהיה בעם ישראל, בכל ההיסטריה כולה, אומר הזוהר, זה היה לבן. כן, סבא של בלעם. ויקד הארבע של לבן, הוא היה בלעם, לא ניכנס לזה, יש על זה בן אדם עשר יצא לדרי, לא ניכנס בזה עכשיו. עכשיו, איך עושים תרפים? בדעת זקנים, בעלי התוספות, מביא כאן פרקי דרבי אליעזר. הוא אומר בפרקי דרבי אליעזר, פרק למדוו, מהו תרפים? היו שוחטין אדם בכור, וחותכין אותו, ומולחים אותו במלח ובסמים. וכותבים על טס של זהב שם רוח של טומאה, ומניחים אותו תחת לשונו, ונותנים אותו בקיר, ומדליקים לפניו נר, ומשתהבים לו, והוא מדבר. זה מה שאומר הנביא זכריה, התרפים דיברו אבן. דעת זקנים גם אומר, ולכן גנבה אותם שלא יגידו ללבן כי ברח יעקב. הנה מה, נתכוונה לעקור עבודה זרה מבית אביה. אז דעת זקנים אומרת שתי הדעות, גם את רש"י וגם הרמב"ן. א', שהיא רצתה שהוא לא יעבוד עבודה זרה, ב', שהיא רצתה שהתרפים לא יגלו ללבן לאן בורח יעקב. עכשיו יעקב בורח, צריך שלא יגלו לו. או, זה יפה רבי שלום. כן, אז זה שמעתי לפני הרבה שנים יושב מהרב ברוך רוזנבלום, ואחרי זה מצאתי את זה בתוספות על התורה של הרב גליס. יש, לא כל תוספות על התורה תמצאו את זה. יש שאלה, הרי ידוע שאת מי שלח עשיו לרדוף אחרי יעקב? או, את מי הוא שלח? אליפז. אז שאל הרב ברוך רוזנבלום שיהיה בשם התוספות על התורה, למה הוא לא הלך בעצמו? אז פשטות אפשר לומר שהוא היה זקן. אבל אומר הרב ברוך רוזנבלום, עשיו אחז מעצמו בכור, נכון? והוא ידע שלבן משתמש בתרפים. אז הוא אמר, והוא היה אדמוני, הוא שם הביא שצריכים לא סתם בכור, הוא מוסיף שם, התוספות על התורה מוסיף, בכור בן בכור, וגם צריך שהוא יהיה אדמוני. ועשיו הוא היה והיצא הראשון אדמוני, כודו כדי יצא, אז הוא אמר, אם הוא יגיע ללבן, שיהיה לו טרפים, הוא יתוך לו את הראש במקום. אז מה הוא עשה? הוא שלח את אליפז. אז זה, התוספות על התורה אומר את זה. אותו שמע את זה מהרב ברוך? הרב ברוך. אבל הוא אומר גם שיעקב בזה לא בא להתחתן עם לאה. כל זה כותב הרב שמעון הררי, ואני זוכר שבזמנו הוא אמר שהוא מחפש, אני חושב שאני שלחתי לו דרך בנו את התוספות על התורה. זה קדמונים, זה לא סתם. עכשיו, יש פה שאלה גדולה, רבותיי. כולנו יודעים, כשהיינו בגן א' וגן ב', שלמה, כן? אז מה לימדו אותנו? שאברהם אבינו, מה הוא עשה לכל העבודה זרה של אבא שלו? שבר את הכל. הוא נענש על זה או לא? לא, הוא לא נענש, אדרבה, הוא ניצל. והנה פה, יעקב אבינו בא ואומר, אם תמצא, כן? כן, את אשר, אם תמצא את אשר, אם אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה, נגד אחינו אקר לך מים עדי וכחלך ולא יעדה כרחל גנבתם. ואכן מה קרה? אכן נענשה. אם נאמר שהכוונה של רחל, כמו שאומרים הרבה מהראשונים שעכשיו ראינו, זה לעקור עבודה זרה, אז אמר רחל נענשה. אז אפשר לומר, תירוץ פשוט, שקללת חינם, קללת חכם של חינם, אפילו על חינם היא באה, כמו שאומרת הגמרא במסכת מכות. אבל מה? צריך להבין. כיוון שרחל התכוונה לעקור עבודה זרה, כמו שאומר כמו שאומר רש"י, כמו שאומר הדעת זקנים, כמו שאומרים עוד ראשונים,
אז אם נתקרנו לעקור עבודה זרה, מה ישנה רחל, מה ישנה אברהם אבינו? כן, מובנת השאלה. ובכן, כמה תירוצים נאמרו בעניין. שאלו את הגאון רב חיים קניבסקי עליו השלום, אנחנו בתוך שנה שלו, שיהיו סבתותיו דואבות, זכותו יגן עלינו, הוא אמר תירוץ כזה. אומר, אדם רוצה לצייר את אבא שלו, יש הבדל אם נהיה מזה קידוש השם עולמי, או שזה משהו פרטי. שאברהם אבינו שבר את הצלמים, מה עשה הטרח? לקח אותו, והלך לנמרוד, ואמר לו, תזרוק אותו לכבשן האש. אמר אברהם אבינו שיזרוק אותו לכבשן האש. ומה יצא? קידוש השם עולמי. אומר, כמה שפה היה קידוש השם עולמי, פה היה היתר לשבור את העבודה זרה, ולא נהנש אברהם אבינו. אבל פה לא היה קידוש השם. זה תירוץ אחד. תירוץ שני, הגאון רבי שלמה אליעזר אלפנדרי, מהרש"א אלפנדרי. הוא היה בטורקיה, ואחרי זה עלה לשקול כבוד בארץ ישראל, איפה שיש היום רחוב הרב אלפנדרי. לא אומרים רחוב אלפנדרי, לא אומרים רחוב קארו, אומרים רחוב הרב יוסף קארו. זה לא חברים שלנו. למרות שעשו רחוב, היה עדיף שלא יעשו רחוב על שמות רבנים, למה? זה מחשיטה אנשים. אז זה צריך להיזהר, זה רבותינו הזהירו שאדם הולך ברחוב, הוא קרוי על שם רב, אז אם זה רחוב שהוא נביא, בסדר, רחוב יחזקאל, אתה יכול להגיד, רחוב יונה, אבל אם זה רחוב הרב יוסף קארו, מישהו שואל אותך, תגיד לו, רחוב הרב יוסף קארו נמצא פה, טוב. אז רבי שלמה אליעזר אלפנדרי בסוף ימיו היה שם באזור דוד ילין, כן? אנחנו, היה הפנימיה שלנו, איפה הבית שלו, זכינו להיות שם, כשהיינו לומדים בישיבה. אז הוא, יש לו שוט הסבא קדישה. הוא, יש לו שם תשובה ארוכה, אני אומר איך הוא נכנס לזה, להסביר לכם. יש מחלוקת הרמב״ם והטור, וזו מחלוקת מרן והרמה למעשה, האם אדם חייב לכבד אביו רשע? אבא שלו מחלל שבת, או עושה כל מיני דברים, צריך לכבד אותו או לא צריך לכבד אותו? זה מחלוקת הרמב״ם והטור. ובזה נחלקו מרן והרמה. הרמב״ם כותב, מרן כותב בזה הלשון, בסימן רשמם. אפילו היה אביו רשע, חייב לכבדו. אדם לא יכול לומר, אבא שלי רשע, אתה חייב לכבד אותו, יהיה מה שיהיה. אלא אם כן, הוא מציק לו בעבודת השם. הרמה אומר, הרמה פסק כמדומני כמו הטור. ככה... אני לא רוצה להחליף בין הדעות, כמדומה לי כמו הטור, שאדם לא צריך לכבד אביו רשע, אבל צריך להיזהר מביזיונו. מרן הרב עובדיה כותב בשו"ת ביע עומר בחלק ח', תעיינו אחר כך תשובה ארוכה בנושא הזה, והוא מסכם שבעלי תשובה צריכים להיזהר מאוד בכבוד אביהם. למה? כמו שאומרת הגמרא לגבי גר, שלא יאמרו מקדושה חמורה לקדושה קלה בנו, תראה זה חזר בתשובה, מתחיל להגיד אבא שלו, לבזות אותו. אתה רוצה לעבוד את השם, הכל טוב ויפה, אדרבה, אתה צריך עכשיו לכבד את אבא שלך יותר. אתה שם בתשובתך. אבל אם הוא מתחיל להציק לו בעבודת השם, לעשות לו כל מיני דברים וכל מיני הצקות, פה הוא יכול בשב ואל תעשה לברוח ממנו. יש סריה של פוסקים, פעם מישהו שאל אותי את זה, אתה יכול בשב ואל תעשה, אבל לא לומר לו מילה אחת של גנות, אוי ואבוי. זה אדרבה, בקירוב. לקרב אותו, גם אם הוא אומר דברים, זה דעת מרן. אז שמה נכנס הרבי שלמה אליעזר אלפנדרי לשאלה הזו. אם היה אדם בכבוד אביו רשע, איך אברהם אבינו שבר את הצלמים? איך רחל אמנו לקחה את הטרפים? אז הוא אומר, זה היה להפרושה מאיסורה. בסדר, זה מה שאמרנו פה. קראנו את הראשונים, שהוא רצה להפרושה מאיסורה, לעבוד עבודה זרה. שואל הרב אלפנדרי, זה מעניין, הרבה ששואלים את זה לא ראו את הסבא קדישא. שואל הרב אלפנדרי, אז מה שנה אברהם מרחל? למה אברהם לא נענש על שבירת הצלמים? ולמה רחל נענשה על גניבת הטרפים? אומר הרב אלפנדרי, אז אמרנו קידוש השם, ופה זה לא היה בפרסום. אומר הרב אלפנדרי, תירוץ, אני עכשיו לא, כיוון שעברתי דירה, הספרים שלי לא אצלי, אז לא נעתקתי לפתוח, אני דומני שהוא אומר את זה בשם הזוהר הקדוש. אבל את התירוץ ודאי הוא אומר.
אומר אברהם בפנדרי, לאברהם אבינו לא היה את מי לשאול מה לעשות. כמו שאומר הרמב״ם בעבודה זרה, בלכות עבודה זרה, שאברהם אבינו היה יחיד בעבר הנהר, עמודו של עולם. לא היה לו את מי לשאול, את מי להתייעץ, אברהם אבינו מתחיל להתבונן. מי זה הקדוש ברוך הוא? והיה איתן זה משוטט בדעתו, כמו שאומר הרמב״ם. מי זה בורא עולם? השמש, השמש שוקעת, הירח. עד שנגלה עליו בעל הבירה. אברהם אבינו היה לו עם מי להתייעץ, אם לשבור עבודה זרה או לא. ברגע שאברהם אבינו הבין שיש אלוקים אחד בעולם, לקח את הפטיש ושבר את הכל. הוא אומר, אבל פנדרי, יבל, רחל, יש לך עם מי להתייעץ. יש לך את בחיר האבות, יעקב אבינו. מה את עושה מעשים כאלה, אם אפשר לומר, בזיזים ושוברת? הכי תתייעצי עם יעקב אבינו, האם נגנוב את הטרפים, לא נגנוב את הטרפים. הוא אומר, לכן היא נאנשה. כי עלה, היה לה עם מי להתייעץ. זה תירוץ שני בגדר הקושייה הזו. תירוץ שלישי שראיתי היום, אז מה שהספיק קצת, תירוץ שלישי, אומר, אדם שעושה עם מצווה עם נגיעה, הוא לא יקבל עליה שכר. הרי לדעת הרבה ראשונים, ההסקוני, כמו שאמרנו, והפרקי דרבי אליעזר, למה היא עשתה את זה? כדי שהטרפים, גם אם נאמר שהיה מעורב בזה כוונה שהוא לא יעבוד עבודה זרה, אבל היה בזה כוונה גם שהוא לא ידע שיעקב בורח. נמצא שזה לא היה 100% זה שם שמיים. אצל אברהם אבינו זה היה נטו 100% זה שם שמיים. שברה את כל הצלמים, שבר את כל הצלמים ונגמר. פה אצל רחל אמנו היה מעורב בזה, זה כוונה. לכן הכללה שקילל יעקב אבינו היא נתפסה. כן, ודאי. אתה רואה שהוא רדף אחריו. זה לא פשוט. עכשיו, זה בקשר לקושייה הזו. עכשיו רבותיי, בואו, הרמב״ם כותב בהלכות עבודה זרה. מצווה עשה לעבד עבודה זרה ומשבשיה. שנאמר, עבד תעבדון. ובארץ ישראל מצווה לרדוף אחריה עד שנאבד אותה מכל ארצנו. היום לא מצוי עבודה זרה בארץ ישראל. יש כמה טיפשים, אבל זה יותר בארצות חוץ לארץ. אבל בחוץ לארץ אין לנו מצווים לרדוף אחריה, אלא כל מקום שנכבוש אותו, נאבד עבודה זרה שבו. דיינו, בארץ ישראל, בכל מקום שנמצא עבודה זרה, צריך לשרש את העבודה זרה. וזה מה שעשו עם ישראל כשנכנסו לארץ ישראל, היו צריכים לשרש אחרי כל העבודה זרה, את האשרות, הבעלים, לשבור אותם. זה היה מצוות עשה. החינוך כותב גם במצוות תו כפתת, שצריך להיזהר, שלא ידבוק שום עבודה זרה עם המוננו וברשותנו, ולא ליהנות ממנו. ואם אדם מכניס עבודה זרה לביתו, הוא עובר לא תעביד תועבה אל ביתך. מה כן עבודה זרה שישנה היום? אני לא נכנס עכשיו לנושא הצניעותי שיש בדבר, אני נכנס לנושא העבודה זרה. גם הרב שטרנבורג, שתדעו שלפני הרבה שנים התיר פאה נוכרית, ואז הרב עובדיה יצא בחרב וחנית נגד הדבר הזה, הוא בעצמו, בשו"ת תשובות והנהגות, כותב שבפאות זמננו, גם מי שהרב שלו מתיר פאה, לא ניכנס לזה עכשיו, כן? אנחנו, כמו מרן הרב עובדיה, שפאה נוכרית, פאה גימטריה מום, יעוין שמה בחלקי חלק ו', מה הרב כותב שם מרורות על העניין הזה. אבל יש אומרים, הרב פיינשטיין התיר, הרב בן ציון התיר, לא משנה. לא משנה, זה לא ברור אם הרב בן ציון התיר, יש לפעמים הרב בן ציון היה אומר לפי השואל, לפעמים כן לבטל שלא, אבל צריך להיזהר שהאדם, הרי ברור שעשו שהשערות של הפאות הנוכריות הן באות מעבודה זרה. וברגע שאדם מכניס את זה לביתו, הרי הוא עובר על לא תביא תועבה אל ביתך. טוב, אמרתי לה, אני לא אכנס לנושא הזה עכשיו, זה לא... אני לא מאן דאמר להכריע בנושאים. מה? כן, זה לא משנה עכשיו. עכשיו, יש לנו... יש לדון, האם גוי, הרי אם נאמר שרחל גנבה את הטרפים כדי לאבד עבודה זרה, האם גוי מוזר לאבד עבודה זרה? הרי הרמב״ם כותב שיש מצווה לעבוד עבודה זרה. האם המצווה זה על ישראל או גם על בן נוח? הרי למאן דאמר, כל אבותינו הקדושים, יעקב ורחל וכולם היו בני נוח. ורחל כלפי לבן זה בן נוח. האם... אז בשו"ת מנחם משיב, הוא היה שו"ת קדמון, הוא אומר שגוי מצווה לא לעבוד עבודה זרה. אבל אין לו ערבות כלפי גוי אחר שעובד עבודה זרה, לשבור את העבודה זרה. הוא אומר, וזו הסיבה שנשאה רחל. כיוון ש... מה את גונבת?
הוא מצווה לא רק לא, רק לא לעבוד. וגם ישראל, הוא לא מצווה לרדוף אחריו לעבדו. עכשיו, איפה הם היו שם כשהיא גנבה את התרפים? הם היו בארץ ישראל? איפה הם היו? איפה הם היו? הרן, איפה זה הרן? באזור חוץ הארץ, ודאי. אז בחוץ הארץ, כן, אין לנו מצווים לרדוף אחריה. אז אומר רשות מנחם משיב, זה הסיבה שנענשה... אז אכן אמרתי, אנחנו דנים עכשיו לפי, יש ספר פרשת דרכים, היברו רבי יהודה רוזניס, בעל משנה למלך. שם יש חקירה האם אבותינו הקדושים היו בני נוח או לא היו בני נוח. בפשטות הרבה ראשונים סוברים שהם היו בני נוח. כי הם אברהם אבינו כל התורה כולה, זה היה כמו שאומר הנפש החיים, כמו שאומר הרמב"ן, זה היה כל מיני תיקונים. הרי יש שאלה, איך יעקב נשא שתי אחיות? זו שאלה גדולה בפרשה שלנו. אלא מאי? יש אומרים שבית רחל בגלל זה, יש אומרים שכל מה שהם קיימו את המצוות זה רק בארץ ישראל ולא בחוץ לארץ, כמו שרבי חיים אומר. יש בזה הרבה דעות. בכל אופן, יש הרבה ראשונים שסוברים שהיה להם דין בנוח. אם היה להם דין בנוח, אומר המנחם משיב, כל דין לשרש עבודה זרה זה על ישראל, כן? שהוא לא יעבוד עבודה זרה. אבל שגוי עובד עבודה זרה, גוי אחר לא מצווה בערבות לשרש עבודה זרה מגוי אחר. זה משהו מחדש, שבני נוח אין ערבות שהבן נוח לא יעבוד עבודה זרה. בן נוח לא מצווה לא לעבוד עבודה זרה. מה שכתוב ברמב"ם מצווה לעבד עבודה זרה ולעוקרה, זה על עם ישראל, לא על בן נוח. אבל כידוע שגוי מוזר... זה אחרי שקיבלו תודה. כן. המנחם השיב גם אומר את זה גם אחרי. גם אחרי שהעם ישראל קיבלו את התורה. נגיד, יש היום גוי, כשהוא רואה את חברו עובד עבודה זרה בהודו. אומר המנחם משיב, הוא לא צריך לשבור לו את העבודה זרה. הוא מצווה לא לעבוד עבודה זרה. אבל אין עליו מצווה לשרש עבודה זרה שחבר שלו עובד. להגיד לו, לידע אותו, כן, לקחת ממנו את זה, לגנוב לו את זה, לשבור את זה, זה לא. לא לגנוב, לשבור, אבל יש עניין להגיד לו היום. להגיד לו... היום לשבור, זה בעיה אחרת. אוי, אתה, עיניי, אני אומר לך, העולם שהקום... אבל כן, תגיד לו, אתה רואה אותי שעובר עבודה זרה, לא מדובר לך שסתם... אני מדבר גלוי כלפי גוי, רבנו. גוי כלפי גוי, אנחנו מדברים, כמו שעניתי לרב משיח, אנחנו מדברים, אם נאמר שרחל הייתה לה גדר של בת נוח, ולבן היה לו גדר של בן נוח, כי לא ניתנה תורה עדיין, אז שניהם גויים. אז מה, אז רחל יש לה ערבות כלפי אביה שהוא לא יעבוד עבודה זרה? היא צריכה לרדוף אחריו שהוא לא יעבוד עבודה זרה? היא לא רוצה לעבוד עבודה זרה, כי היא בן נוח. אבל היא לא מחויבת לרדוף אחריו. אבל יש פה שאלה אחרת. אחד משבע מצוות בן נוח זה גזל. איפה הלך איסור גזל? זו השאלה שהייתה פה. כן? אז איפה הלך איסור גזל? מה אתם אומרים? לפי מה שאמרנו מקודם, אתם צריכים לתרץ תירוץ, נו? לא שווה פריטה. עוד מעט נגיע לתירוץ שלך, יפה. ולמה? אז היא גנבה את זה, מה? היא גנבה את זה, מה זה? מה אתה חושב שהיא היה לדעתה להחזיר את זה? בוא נחכה עם העניין שלך. מה זה נקרא גונב על מנת להחזיר? שלמה, מה זה גונב על מנת להחזיר בגמרא? גונב על מנת למקט. אתה מכיר דין כזה? אחד הולך, חבר בישיבה, גונב לחבר שלו את הארנק, הוא עובר על איסור גזל או לא עובר? כותב מרן בחושן משפט שהוא עובר על איסור גזל. אפילו שהוא מעזיר את זה, הוא עושה ממנו לצנות וזה... אז עוד מעט נראה מה הדין בגוי. על כל פנים, אם נאמר שעכשיו לבן לא היה לו רחמנות, אם הוא היה מגלה איפה יעקב, הוא יכל לרצוח אותו. הרי לבן בעצמו אומר, כן? בסוף הפרשה, זו הגאווה שלו, לא נתנה לו תמיד הרב סופר חוזר על המוסר הזה, כן? יש לאל ידי לעשות עמכם רע. ויש, אמר מה אלוקיי. לא, לא, הנה.
ויש לאל ידי לעשות עמכם רע, ואלוהי אביכם אמש אמר אליי לאמור, ישמר לך ותדבר עם יעקב מטוב עד רע. הרי איזה טיפש מטופש. היית צריך לא לגלות לו את זה. ברגע שאתה מגלה לו את זה, אתה עכשיו משאיר את יעקב בטוח. אלא מה, לבן, הגאווה שלו, היווה אותו לומר שהיה לו נבואה אלוקית. הוא היה צריך להגיד שהקדוש ברוך הוא יתגלה אליו בלילה. אבל מה? הנה הוא מאיים. יש לאל ידי לעשות עמכם רע. אז אומרים האחרונים, למור. לפי הדרך הזו, אז הוא לא היה בר גאווה. על כל פנים, אז אומר, לפי הטעם שרצתה שהוא לא ירדוף אחריהם, אז היה פה פיקוח נפש. גזל מפני פיקוח נפש מותר. אדם רואה עכשיו בא חברו עם רובה. הוא לוקח לו את הרובה וזורק אותו לים. תגיד שהוא עובר לאיסור גזל? הטרפים, זה היה ה-GPS, כמו שאומרים, ה-Waze של לבן, לרדוף אחרי יעקב ולהרוג אותו. כן? לא יודעים מה יהיה. רחל פחדה מאוד, מה יהיה פה? ואז אומר לי, זה יכול להיות פיקוח נפש. זה למאן דאמר, שאומר לאותם ראשונים שאומרים שאמרנו בתחילת השיעור, שלמה הוא גנב, שלמה היא גנבה את הטרפים, כדי שהוא לא ידע איפה הם. אבל אם נאמר, לדעת אותם ראשונים, שהיא גנבה את הטרפים, רק שהוא לא יעבוד עבודה זרה, ועכשיו אמרנו שהיא לא מצווה בערבות שהוא לא יעבוד עבודה זרה, לאן הלך איסור גניבה? אז החכם אמר פה, זה שלא שווה פרוטה. הגמרא אומרת שעבודה זרה זה נקרא איסורי הנאה. כל איסור הנאה, עבודה זרה זה איסורי הנאה, מותר לדעת מעבודה זרה? זה כתוב בכתב שיעורי, זה כאילו אין לו, זה כאילו פירורים. לא, כתותי מכתת שיעורי, אדם שלוקח, אני אסביר את המושג של כתותי מכתת שיעורי, כיפה שהוא הזכיר אותו. אדם שלוקח עכשיו סכך, בוא נביא בסכך, אני רוצה לומר מה מאירי אומר, מה זה כתותי מכתת שיעורי. אדם שלוקח סכך שעבד עליו עבודה זרה, גוי נוצרי עבד עליו עבודה זרה, וכיסה בו את הסוכה שלו. אומרת הגמרא שהוא לא יוצא ידי חובה, למה? כי בסכך יש שיעור, שבעה על שבעה. עבודה זרה זה כאילו אין בזה שיעור. אומר המאירי, מה זה כאילו אין בזה שיעור? זה כאילו לקחת עכשיו פירורים עם הפירורים. זה לא כאילו בפוטנציאל, זה כמו פירורים. אז זה לא שווה כלום. ממילא, אם עבודה זרה לא שווה כלום, אין בזה איסור גזל. ככה הוא אומר בשו"ת שבות יעקב, שאין בזה איסור גזל. עכשיו, עוד נקודה נוספת, וזה פה אנחנו צריכים לדון. אמרנו שכאן, רחל, היא לא לקחה את הטרפים ושברה אותם. היא הביאה אותם תחת הקר. היא, יכול להיות, הרבנו בחיי ככה כותב, ובשם רבנו חננאל, דבר מאוד מעניין, אומר, וכוונתה הייתה שאביה ישים אליו שאבוי לו ולאלוהיו שאפשר לגונבם. ויאמר, אלוהיו הגאוב אין בו ממש. דיינו רחל, היא הייתה משכלת, היא אמרה בוא נגנוב לאבא שלי את האלוהים שלו, והוא יודע בפה מלא, כמו שראינו, למה גנבת את אלוהי? הוא יודע בפה מלא, אחרי זה הוא יוצא את זה, נחזיר לו. אז לכאורה זה גונב על מנת להחזיר. השאלה אם גונב על מנת למקט שייך בגוי או לא שייך בגוי, כמו שאמרנו בישראל ודאי שיש גונב על מנת למקט. אז המנחת חינוך כותב במצווה רש כ"ד שבגוי אין גונב על מנת למקט. כל האיסור לגנוב, כמו שאמרנו, ארנק על מנת לצער מישהו, זה רק בישראל, לא בגוי. ככה כותב ה... מה? לא, מה, לצער אותו? אם מצבי זה חילול השם, זה כמו עבדת הגוי. זה לא גרם מעבדת הגוי, כן? עכשיו... כתוב בגמרא... מה? איפה יש כבוד הבאים שלכם? הרמב"ם אומר, זה באמת אחת השאלות ששואלים. אז מנדה אמר שהיא רצתה שהיא לא יגלה, אז היה פיקוח נפש. אז כמה שפיקוח נפש, אז דבר שני, היא רצתה להפריש אותו מהעבודה זרה. אז זה לא כאילו היא באה וביסתה אותו. גם למאן דאמר שהיה בכיבוד, זה כיבוד בקום ועשה.
דהיינו, מאכילו, משקהו, מכניסו, מוציאו, כמו שכתוב בגמרא בקידושין, איזה הוא כיבוד. אבל כאן, שהיא רצה להפריש אותו מעבודה זרה, רחל סברה שזה לא פגיעה בכיבוד אביהם. יש גמרא בבבא בתרא, שהגמרא אומרת שאיוב היה גוזל שדה ומשפחה. שואל רבי אלחנן וסרמן שמה בקובץ שיעורים, איך היה איוב גוזל שדה ומשפחה? הרי אסור לגנוב על מנת לשלם כפל. אז אומר, שים לב, מי אומר את הממרה הזו בגמרא בבבא בתרא? רבה. רבה לטעמה שאיוב גוי היה. וממילא גוי לא מצווה על איסור גניבה על מנת למקת. ובמיוחד שפה זה לא היה על מנת למקת. זה לא היה על מנת למקת. אדרבה, הוא היה רוצה להשביע את השדה. בכל אופן, כיוון שכמו שאמרנו, יש פה באמת דקדוק באונקלוס. האונקלוס אומר, ותיסב ומסבת רחת הצלמנה ידי לאבוה. דיינו, היא לא התכוונה באמת לגנוב את זה, כמו שאומר רבנו, היא התכוונה לעורר אותו קצת, להראות לו מה שווה האלוקים שלו, מה שווה האלוהים שלו. זה מה שהיא התכוונה. עכשיו, רבותיי, יש נידון גדול מאוד. אני זוכר שהיה הרב יעקב יוסף עליו השלום, שאלו אותו, מה הדין אחד שמוכר עיתונים, היה, לא יודע, אם יש היום, ידיעות, מעריף. ואז, היה, בבוקר זה היה מונח, אני זוכר עוד בילדותי, היינו עוברים דרך המקולת, זה היה מונח ליד המקולת. שאלו את הרב יעקב יוסף, האם מותר לקחת גפרור ולשרוף את הכל, או לקחת את זה לפח הזבל? שהרי הבן אדם הזה מכשיל את הרבים באיסור גילוי העריות. אז לכאורה, נביא ראיה מרחל, שהיא גנבה את התרפים כדי שלא להכשיל אותו בעבודה זרה, נביא ראיה שמותר. לכאורה, יש עוד ראיה. כולם יודעים. מה אני אגיד לכם, מה הוא ענה? אני עונה שהוא אמר מותר, כן. אבל אני אומר שהיום יש מצלמות, אז לא מדין שזה כאילו חזרנו בהלכה. מדין שמי שיעשה את זה יתפס מיד במצלמה. בזמן שהרב יעקב אמר את זה, העולם לא... רגע, שנייה, בוא. אני אומר לך מה שהוא אמר, הוא אמר שמותר. רגע, יש בעלה... לא עיתונים שזרוקים. אני לא רוצה להגיד לך את השם של המקולת, אתה גם מכיר אותה. היום היא לא קיימת, כבר היא הרוסה ושבורה, ושקיים שם מהניות אחרות. מול בית העלמין של סנהדריה, היה שם... היה מוכר עיתונים, אני לא זוכר את השם שלו, ומי ששאל את השאלה את זה, את הרב יעקב יוסף, זה היה אח שלי. הוא אמר לו שמותר. עכשיו, בוא. מה, גורסונים? לקחת את כל העיתונים, לשים אותם בפח הזבל. מה? למה הוא מכשיל אנשים? לא חייב לקנות. אני שואל שאלה, אבל מה זה מכשיל? שנייה, בוא נלמד. אם תכין שלט ברחוב שאסור לקנות את העיתונים האלה זה משהו אחר. אבל לקחת את בן אדם שהשקיע כסף, לקנות את העיתונים האלה. בוא נלמד גמרא ביחד. איזה דיברי אתו? אוי אוי. הוא צדיק גדול. טוב, בואו נלמד סוגיה. הגמרא אומרת, מה ישנה ראשונים? מה ישנה ראשונים? בואו נלמד סוגיה, בואו. זה... לא. אם אתה מוצא עכשיו אייפון פרוץ, אתה צריך להשיב אותו לבעליו? אה? רוב, לי הרב צדקה, הרב משה צדקה אמר, תיקח פטיש ותשבור אותו. מה זה מהמיר? מה זה מהמיר? מה מהמיר? זה כל גדולי הפוסקים כתבו את זה. עכשיו, אני ידעתי שאני אכנס לסוגיה. בואו נלמד את הסוגיה ההלכתית שבדבר, בלי להיכנס... בואו נלמד את הסוגיה ההלכתית שבדבר, לא בלי להיכנס עכשיו אייפון מוגן, אייפון פרוץ, זה לא אני השופר של אף אחד. ברור שכל אדם צריך שיהיה לו הגנה בפלאפון, אין מאן דאמר שיגיד לך שלא צריך. ומי שאומר לך שהוא לא צריך, הוא לא רב. כל בעיה לא ישובון, מי שיש לו אייפון לא מוגן,
ראינו לאן הוא הגיע, הגיע לגירושין, הגיע לעבירות, הגיע לכל מיני דברים. אז אני לא מדבר, קודם כל צריך לעשות הגנה. רבי משה צדקה, שליטה, שיהיה לא איך היו טובים, הוא יודע דברים שאנחנו לא יודעים, מגיעים לשולחן הסיפורים שאנחנו לא יודעים. ושם הוא אומר שגם המוגנים פרצו אותם. חיל כל אדם בדבר הזה צריך לעשות שאלת חכם. לא להיות חכם לעצמו, עושה שאלת חכם. נכון שהעולם היום, אני יודע מה שאתם אומרים, העולם היום מתקדם, אומרים לך, בדואר תשלם במייל, זה, אתה קונה דירה, תשלם מס רכישה במייל, הכל טוב ויפה. אבל אפשר לעשות... שאלת החניה, אתה נורדים. תחניה, בסדר. אבל הכל, כל האפליקציות האלה, הכל אפשר להיות במוגן. אפשר מה? במוגן. נכון? אם אני לא צודק, תגידי שלא. אני ראיתי שיש פנגו, יש הכל. אני קצת מכיר את העולם, לא? נכון. הלאה. עכשיו בואו נלמד סוגיה. הגמרא אומרת, למה הראשונים היו מתרחש להם ניסים? ולאחרונים לא מתרחש להם ניסים. אומרת הגמרא, אם משום תנויה, בשני דה רב יהודה כולה תנויה בנזיקין נווה. בשנים של רב יהודה, מה היו לומדים? היו לומדים תלת הבאבות. בבא קמא, בבא מציאה, בבא בתרא. ואנא כמתנינא שיטא סדרי. אומר, ואילו רב יהודה קישא לפחד מסענא, אתא מיתרא. רב יהודה שהיה שולף נעל אחת שלו, היה יורד גשם מפני הצער. ואנא כמצערינא נפשין ומצווה כצפחינן ולית דמש גרבן. אומרת הגמרא, אמר לה, כמאי אב וכמסרי נפשה היו הקדושת השם, ואנא לא מסרינא נפשין הקדושת השם. כי עד הרבה דבר אבא, חזיה לאי כותית, דאבת לבישה קרבלתה. רש"י אומר, דאבת לבישה קרבלתה, שם לבוש חשוב. המהרש"א אומר, דאבת לבישה קרבלתה, פירש בערוך בגד אדום. כגון קרבלתה דתרנגולה, שאין דרך בנות ישראל להתכסות בו שהוא פריצות, ומביאו לידי עבירה. סבר, מי? רבדה, דבת ישראלי. קם, קם הימינה. בלי משחקים. איפה הוא אבן? אני רציתי שהוא ישמע את הראייה. טוב. קרא את הבגד מינה. איגלה עם מלטה דקותית היא שיימוה בארבעה מאז הוא זה. אמר לה, מה שמך? אמר לה, מתון. אמר לה, מתון, מתון. ארבעה מאז הוא זה שוויה. אומר, ראשי שתי פירושים. מתון שתי פעמים. המתון זה השם גרם לי. לשון אחר, מתון, מתון, לשון המתנה. אם המתנתי והייתי מברר אם היא גויה או ישראלית, הייתי לא משנה. עכשיו, אז אם אכן היא הייתה ישראלית, מה מדויק מזה? שהיה מותר, ואולי היה משלם לה. זה מביאים ראיה, הונים. כל הסיבה שהוא שילם לה, מה כתוב בגמרא? בגלל שהיא הייתה גויה. אבל אם היא הייתה ישראלית, היה מותר, הנה אנחנו רואים שמותר להזיק בלי לשלם, אם זה עושה הכשלות. לא משלם מה זה היה. זה לכאורה ראיה. אבל, הרב זילברשטיין, יש לו ספר שנקרא תורת היולדת. שם הוא כותב בשם חמיב הרב אלישיב, שקריאת הקרבלתה על ידי רב עדה בר אבא הייתה על מנת לשלם. מה הראיה? אומר ראיה פשוטה. הרי הגמרא, איך היא מתחילה? מה ישנה ראשונים? דיתרחש לנו ניסה, ולא לא מתרחש ניסה. אומרת הגמרא, מסרי נפשי או לא מסרי נפשי? אם איתה שהוא לא שילם, שהוא קרא על מנת שלא לשלם, מה מסירות נפש בזה? אומר הרב אלישיב. אם איתה שרבד הברה וקרא על מנת שלא לשלם, איזה מסירות נפש זו? אלא ודאי, אומר הרב אלישיב. ככה אומר, וצריך ביאור, מה רבותו ממעשיהם? הרי כל איש בישראל יכול למחות בעוברי עבירה, וחייב לעשות כן. אלא ודאי שמן הדין לא היה מחויב רב עדה לקרוא את הקרבלתה. ושקרה הזאת על דעת לשלם דמיה. וזהו בעצם המסירות נפש, שהיה מחולם לשלם על הפעולה. ומה שהתהרת, הייתה הרתה, ומה שהתהרת על מה שלא עשה במתינות, היינו שהצטער על מה שלא בירר עם ישראלית. וכשנתברר שהיא כותית, הפסיד כספו חינם. כי מה אכפת לי שכותית הולכת בבגד אדום, זה לא אני ערב לה. אז לפי זה, אין ראיה מדברי הגמרא, לפי הרב אלישיב, שמותר להזיק ולא לשלם. אבל זה לא בזירות
או, זה אני חשבתי, זה אני כשאני ראיתי את הראייה הזו, למה חשבתי, בזמנם היו מעצרים, אז חשבתי שאפשר להתחול את דברה רב אלישיב. מה הוא שואל מה המסירות נפש? המסירות נפש היו קיימים עליו גויים, ומתחילים להרביץ לו עד סוף דם. ואז, אם נאמר ככה, אז חזרה הראייה שלא צריך לשלם, שבאמת רבד אבא רבא לא עשה את זה על מנת לשלם, הוא עשה את זה שלא על מנת לשלם. אז באמת, מה בתשובות תשובות והנהגות? נשאל בבעל תשובה שנמצא בביתו של אביו, ויש שם מכשירים טמאים כגון טלוויזיה. היום כבר הטלוויזיה היא בקטן, היא לא בגדול, כן? ונוהג הבן להזיק את המכשיר לעתים תקופות, כדי שלא יסתכלו בבני המשפחה. והוא שאל את הגאון הרב משה שטרנבוך, שיהיה האם מותר לו לעשות כן. והשיב, ומכיוון שהאיסור להסתכל במראות אסורים הוא חמור מאוד, ומאביזריו דגילוי עריות, שעל ידי הסתכלו בכלי טמא זה גורם להימשך אחריהם, בוודאי חייב להפריש אדם מהסתכלות במכשירים טמאים ולפעול בכל מיני דברים לשם כך. אלא מהי? זה אומר הגאון הרב משה שטרנבוך, הוא ראב"ד העדה החרדית. ועוד הרבה עמים כמותו, גם מחכמי הספרדים. עכשיו, אבל פה צריך לדעת. פה, כמו שאמרנו, יש את ההלכה ויש את ההנהגה. יש אדם שהוא בעל תשובה, והוא יבוא לבית של אבא שלו ורוצה לשבור שם את כל מיני דברים. אז אבא שלו יגיד, תראה מה הדתיים עושים. לכן, בכל דבר כזה, כמו שאנחנו אומרים, זה צריך לשאול חכם. לא לעשות על דעת עצמו. במיוחד, יש מחלוקת בין הקצות לנתיבות המשפט, בחוש המשפט סימן ג' האם דין כפייה על המצוות זה מסור דווקא לבית דין, או זה מסור לכל אחד ואחד? דעת הקצות החושן, שכל דין כפייה על המצוות זה מסור דווקא לבית דין. זה לא מסור לכל אחד ואחד. דעת הנתיבות, שכל אדם מצווה להפריש את חברו מאיסור. אז כמו שאנחנו אומרים, אני מדגיש שאני לא ראוי להורות הלכה, אני לא מורה הלכה למעשה בזה, כל פעולה דומה לזה צריך שאלת חכם. אדם צריך לנהוג, צריך את השולחן ערוך החמישי, נכון? שזה גילוי עריות, שזה דבר חמור, אבל צריך את השולחן ערוך החמישי לדעת להיזהר בזה. נסיים בדבר אגדה. כתוב שיעקב אבינו עליו השלום בא ושם את האבנים מראשותיו. ואז רבו כל האבנים. עליי יניח צדיק את ראשו. מה נעשה? אבן אחת. אומרים בעלי המוסר, מכאן רואים שבאמת ממחלוקת מה יוצא? אבן. ככה אומרים בעלי המוסר. כן. אבל זה לשון רש"י. תהילו מריבות זו עם זו, וזאת אומרת עליה להניח צדיק את ראשו, וזאת אומרת עליה להניח מיד עשה הקדוש ברוך הוא אבן אחת, וזהו שילמה ויקח את האבן אשר עשה מראשותיו. אבל במדרש פסיקתא זוטרתא, זה החידוש שראיתי אתמול, במדרש פסיקתא זוטרתא כתוב שנעשה ליעקב אבינו קר. תמיד הרב סופר, אתה שמעת ממנו את זה, הוא תמיד חוזר על זה, שממחלוקת יוצא אבן. אבל במדרש פסיקתא זוטרתא כתוב שנעשה ליעקב אבינו קר. לא קר בקוף, עוד מעט נדבר על הקר בקוף. קר בקו. קרית. אז אם כן, איך יצא החשבון? אומר אותו ספר, זה הרב דרוק, כן. רב ישראל מיר דרוק, יש לו ספר אש תמיד כמדומני. אומר, כיוון שהמלחמה והמחלוקת שלהם הייתה לשם שמיים, ליהנות צדיק, בזה זה נהפך לקר. בעיקרון, כשיש מחלוקת, אז הכל נהפך לאבן. אבל כשהמחלוקת היא לא לשם שמיים, בזה זה נהפך לאבן. צריך שהמחלוקת תהיה לשם שמיים. מה? לא, אבל זה אומר הפסיקתא, שאחרי זה האבן הזו נהפכה לו לקר. רבותיי, יש עוד פסוק, בזה נסיים, בפרשה שלנו, שיעקב אבינו, פסוק לא מובן, יעקב אבינו אומר, הייתי בהורף, זה, אכלני הורף, וקרח בלילה, ותדע שתי מעיניי. יש פה קושייה. הרי לבן יש לו קורת גג, אז למה אכלו ההורף ביום וקרח בלילה? מה, לא היה בבית של לבן קרים וקסתות? אה? למה? אומר דברי חיים מצאנז,
מה אתם עניתם לי? שהוא היה שומר. מה, יעקב אבינו לא יכול לזכור כמה רועים שישמרו על הצאן והוא ישן בלילה? מה, הוא צריך שיהיה לו קרע בלילה? אומר הדברי היי מצד, כי יעקב אבינו הכיר בתומתו של לבן, ולכן נשאר ונזהר ונכנס לביתו. ובמשך כל אותם 20 שנה לא דרכו רגליו בבית פנימה אפילו פעם אחת. והיה בחצר הבית, כמו שאמרתם, אבל צריך לדעת את הסיבה, והיה מסתובב והיה אוכל אותו הקרח והחורף. למדך עד איכן מגעת הזהירות וההקה מן הטומאה והכיעור. יעקב אבינו, וזה רואים גם בתחילת הפרשה, מה הוא אומר? אכן יש המקום, יש השם במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. ויום מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים, וזה שער השמיים. אומר רש"י, שאם ידעתי לא ישנתי במקום הקדוש הזה. זה פלא ואפלא. הרי יעקב אבינו זכה לגילויים עצומים באותו חלום. אומר יעקב אבינו, אני לא רוצה להיכשל בלדנות של איסור, אפילו אם אני מוותר על הגילויים העצומים. זה מראה לנו שאדם... זה מראה לנו... היה להם אוהל. היה להם אוהל. לא, הם לא נכנסו לבית לבן. מה שהם גדלו, גדלו, בסדר. אבל אחרי זה היה להם אוהל. אוהל להל, אוהל לאה. היה להם אוהלים. והשבטים. גם? ודאי, עם האב... חנוך לנער על פי דרכו. זה מראה לנו כמה להתרחק מהקיום, מן הדומה לו. יעקב אבינו העדיף להיות בקרח, בשלג, העיקר לא להתקרב למקומות שיש בהם שרח של איסור. יהי רצון שזכות יעקב, יעקב, כתוב יעקב מלא, למה יעקב לקח מאליהו את אביו? יעקב, שהתגלה אליהו הנביא זכור לטוב, נזכה מהרה.